שלום, תודה שחזרתם אלינו. עם עוד אנשים שלא מעניינים אותי, ובטח גם לא אתכם. שלום. מי את? אני מציירת חזירים. רק חזירים. יש לך עוד משהו לא מעניין לומר? זהו, אמרו לי לבוא, תגידי שאת ציירת חזירים. וזהו, ותלכי הביתה. את בואה בי. אני רוצה לצאת להפסקה, את מעכבת אותי. תראי, האמת שהרבה זמן אומרים לי, למה לא תציירי קצת חמניות? צריך לעבור לפרסומות? ואני אמרתי, תקשיבו לי, אותי לא מעניין על האיריס הזה שלך. זה ציירת? ואת זה ציירתי. וזה את ציירת? את זה ציירתי גם. ואני ממשיכה עוד לצייר עד שיקרה לי משהו. אולי נסיים, אני כבר נוקשת פה ברגל. זה טופים ומקלות. ככה קראתי ליצירה, זה התוף הקטן, ואת מוכנה לסתום את הפה שלך? תודה. ועושים לו חמסה, זה בעצם כלב. תסתמי כבר את הפה. ועכשיו לעוד משהו לא מעניין. אני מפסלת עם זה 50 שנה, מרתק. ואני עד היום שואלת את עצמי, למה אני משתמשת בחומר הזה? הנה זה ציור שציירתי כשלא היה לי מה לעשות בבית. המהפכה התעשייתית והמדעית כמובן שהייתה במאה ה-18, וקרה שם אסון במהלך המהפכה, אני יודעת. נכנס לאדם היד במכונת דפוס, והוא נכנס למכונה ועשה לו גרר. זה לא מעניין אותי. היה אנשים, בוודאי, שהתחזו לתולעות משי. לכי מפה. בשנת תרפ"ח, 50 לספירה, הגיעו המוקדנים, והתחתנתי עם אחד המוקדנים. לא מעניין אותי. אני, כל דבר שאני רואה, אני פוסלת. רואה פסל, פוסלת. תצאי מהאולפן, את לא מעניינת אותי, זה לא מעניין אותי. יש לי עוד 80 ציורים בבית שאני אביא לפה אחד ואספר שעות.